כמה אחוזים מהנשים מזייפות, לדעתך כמובן? אחוזים, 90 אחוז? נשים מזייפות? כן. כולן? לא, לא כולן. חוץ ממני. אני מקווה שאבא שלי לא יראה את זה. כמה אחוז מזייפות? תכלס, מהחברות שלי אף אחד. אני יכולה להגיד לך מהחברות שלי שאני לא מכירה את זה. מזייפות מה, במיטה? לא, במטבח, הן עושות את זה בלי אורז. חשבתי, יש כמה דברים. אני לא. אני לא יודעת מה עם אחותי. ברור שכן. קרה אי פעם שזייפת? הצחקת אותי, אילון. זאת שאלה חצופה ולא במקום. הלאה. באמת, לא שאני כאילו לא רוצה לענות על זה, אין לי בעיה, אני פשוט אין לי מה לענות על זה. אבל אני חושבת שבנים יודעים ש-80 אחוז לא... לא גומרות. אני לא ידעתי, אבל תודה על המידע. אתה יודע מה? נראה לי ש-60 אחוז. מזייפות. כן, כי גם ככה... עוד פעם... עייפות מזה. ואז כזה פשוט עדיף לעשות בכאילו, זה עם זה והביתה. לא זייפת אף פעם, את אומרת. לא, לא זייפתי, לא. אחת לב, אבל... כאילו, לא על בסיס, כאילו... רק אם זה... לא, כאילו, אני אומרת...